רק אתמול הבנתי משהו פשוט, שהמציאות נושכת, ואם לא תשים לב מה קורה סביבך, תראה אותך היא מחנכת. מה אתה אדיש? אתה דג או כריש? או נער שעובד ולא עובדים עליו, נוער שחבר ויש לו גב? לא, אני לא מפחד, אני רוצה להתאגד אחי, יש לך גב מעכשיו אחותי, אל תוותרי על הזכויות שלך ולא על הכבוד, אם אתם רוצים שינוי אז יאללה לעבוד. לא, אני לא מפחד, אני רוצה להתאגד אחי, יש לך גב מעכשיו אחותי, אל תוותרי על הזכויות שלך ולא על הכבוד, אם אתם רוצים שינוי אז יאללה לעבוד.